בדיוק סיימנו לצלם סרט ותמונות למלון פה בצפון. שיווק לעסק מתחיל דרך העיניים. חשוב לייצר חוויה מהנה שתיקח את הצופים לחופשה דרך המסך. וכמובן שהשתמשנו ברחפן, בכותרות ודברים שמושכים את העין. עסקים מפיקים סרטון כדי למחור ולא כדי להשוויץ. השתמשנו בתאורה חמה בתוך חדרי המלון כדי לתת תחושה של חמימות. שילבנו צילומי לילה כדי לתת לצופה להרגיש את החופשה בכל זמן אפשרי. פגענו בקהל היעד בצורה טוטלית עם סרטון שהקיף אותו מכל הכיוונים. כל מה שנשאר ללקוח שלנו זה רק להעלות את הסרטון לקמפיין שיווק במדיה, והלקוחות כבר יזרמו. רוצים גם סרטון לעסק? נקבע פגישה אחד על אחד, אני אראה לכם איך אפשר למכור, להציג את עצמכם הרבה יותר טוב ולמכור את העסק שלכם. דברו איתנו!